שלום, שמי יהודה חדד, אני פרופסור למדע החומרים, אבל אני בעיקר היום נשיא המכללה האקדמית להנדסה על שם סמי שמעון. אני רוצה לספר לכם רגע אחד של פרידה מלחמת יום הכיפורים מהחברים שנפגעו. זה רגע שחשבתי שכל העולם נגמר, מלחמת יום כיפורים, שבו נפגעתי פגיעה ישירה מטנק, והתעוררתי בתוך נגמש בוער, וחשבתי באותו רגע שזהו, בתוך שטח אויב, חושך, באותו רגע חשבתי שאני זהו, עולמי חרב עליי, ואני מפה לא יוצא יותר חי. נפגענו פגיעה ישירה, והנגמ"ש שלי נפגע, כל החברים שלי נהרגו, ואני ועוד חבר נשארנו חיים, והתעוררתי בתוך נגמ"ש בוער מפגיעה. ואותו רגע חשבתי לרגע שזה סופי. ולמרות ההרגשה הקשה, והרמתי את עיניי למרום, ואמרתי את המזמורת הרים, את תהילים, שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. אחרי המשפט הזה, נכנסו בי אנרגיות חזקות, ויצאתי מהנגמש, והצלחתי, בנוסף לזה שאני הוצאתי את עצמי משם, הצלתי חבר באותו מעמד גם, חבר נוסף שנפגע גם הוא, ולא יכול היה לתפקד. היום בדיעבד אני יודע איך הצלתי אותו מעשית, אבל באותם רגעים היה קשה לדמיין שאני עושה את זה, הייתי פצוע גם כן קשה. ולמרות זאת גררתי אותו והרחקתי אותו ממקום האירוע. הוא היה סמוך לנגמש, אבל הוא היה פצוע ולא יכול היה לעשות מהמקום. אז פשוט גררתי אותו, הרחקתי אותו ממקום האירוע ויצאתי רגלי זמן ארוך. להתחבר לכוחות שלנו, והמפקד הגדוד שלי היה יהוד ברק, ואחרי שמצאתי את החברים שלנו, הזזתי אותו הצידה, ולאורך תחושתי שהיה שעות, הלכתי לבד בלילה פצוע, בלי נשק, בלי שום דבר בשטח אויב, ו... לאורך זמן ארוך, דרך שבילים שקוליסים שהשאירו הטנקים, ידעתי מאיזה כיוון באנו, ומשם הלכתי. דרך הקוליסים הזה לחזרתי לכיוון הכוחות שלנו. באותם רגעים אני סובל משטף דם פנימי בתוך הבטן, קביעות בפנים, ופגיעה גם ברגל, כמו היה לי רסיסים ברגליים. ורסיס בבית החזה שחדר פנימה ופיצוץ של התחול שגרם לי שטף דם פנימי. במצב הזה ידעתי שאם אני לא מציל את עצמי, החבר שלי הוא פצוע קשה לו לתפקד, וידעתי שמאותו רגע, זה הרגע של העצמה האישית שאני דיברתי איתך קודם, שישנם רגעים שאדם שהוא מרגיש שהוא נמצא ברגע אולי הכי נמוך שלו, הכי קשה שלו, מאותם רגעים, ומשם הוא מתגבר על המצב ויוצא לדרך חדשה. הרגשתי באותם רגעים שאם אני לא עושה משהו, אז אני נשאר מת בשטח האויב. ובאו לי הכוחות עוד על אל, שמהם אותם עזרתי, הצלחתי לחלץ את החבר שלי, להחביא אותו, ובכוחות עצמי לצאת להתחבר לכוחות שלנו. וכשהגעתי לכוחות שלנו, אחרי שהתארתי את המפקד הגדוד שלי, זה היה אהוד ברק, חזרתי איתו, הוא שאל אותי מה קורה עם כל החברים, אז אמרתי לו, אני חושב שכולם כבר, אני בטוח שכולם כבר הרוגים, היינו שבעה בנגמש, כולם כבר הרוגים, למעט אותו בחור, שהכבדתי אותו בשום מקום.
באותו רגע הוא אמר לי איפה החבאת אותו, תיארתי בגדול איפה הוא נמצא, והוא חשב שהוא הבין למה אני מתכוון, אבל לא נתתי לו לחזור לבד, כי אני רק ידעתי איפה החבאתי אותו, החבאתי אותו מצידי הדרך. וחזרתי איתו. כשהגענו למקום, ביקשתי לעצור ולבוא אחריי, באו אחריי וקראתי לו, קראו לו יהודה קלר. יהודה, הוא יצא מהתלוליות, בארץ חיבק אותי, ומאותו רגע חזרנו לגמש לחלץ אותנו. אותו רגע שאני עליתי לגמש וחזרני, כבר עפסו כוחותיי, וכבר מאז אני אפילו לא זוכר איך פינו אותי משם. זה מה שאמרתי, שהרגעים שאנשים, זה היה מבחינתי רגע מכונן. רגע שבו אתה, אם אתה לא לוקח את עצמך, לא לוקח את היוזמה בידיים שלך, אתה עלול להתפגר, להישאר במקום אחר. מיד הסיפור שלא גילה מעולם. שאף אחד לא יודע, של ה... לא יודע אם אף אחד לא יודע, אבל אנשים... אף אחד לא יודע, זה קשה, קשה. אני אדם מאוד מאוד מתחבר לאנשים. מאז היותי ילד, 8, 9, ילד למשפחת עולים, גר בשכונת עולים, שהייתה לי הערצה גדולה מאוד למורים שלי. ואולי אפילו בלילות, חשבתי, ואני רוצה מעיני וחושב, מה איפה אני רוצה להיות כשיהיה גדול. אז המורים שלי הם מודל לחיקוי מבחינתי. רציתי להיות מורה, רציתי להיות כמוהם. ובאותו ילד רציתי להתחלף עם המורה שלי. מורה שהיה דווקא הדמות המשמעותית מבחינתי היה מורה שקראו לו יהודה ויינברג, שהוא לימד אותי דווקא תלמוד, אבל החוכמה שלו היא השתקפה תמיד, היא באה לידי ביטוי חזק מאוד, והוא היה הדמות שאותה רציתי לחכות כל הזמן. ראיתי אותו אדם שמשפיע עליי, משפיע עלינו, על התלמידים, להיות אחרת, להיות בעלי מוטיבציה גדולה, להיות רצון לשנות דברים. אלה דברים שלקחתי ממנו. להגיד שלכולם הוא עשה את זה, אני לא יודע, אבל עליי הוא השפיע מאוד בסוגיה הזו, בנקודה הזו. הוא אחד האנשים שהשפיע עליי כך שתמיד רציתי להיות הפורץ דרך, מאז הייתי ילד, לעשות את הדברים שונה. שונה מהסביבה שגדלתי בה, שונה מאחרים. אני חושב בעיקר הרצון שלי ללמוד. זה אחד הדברים המרכזיים שהם שינוי תפיסתי, שינו אותי אני חושב. רצון הזה ללמוד במקום שהייתי בו, שמצד אחד המשפחה מאוד מאוד תומכת ועוזרת, אבל מצד שני סביבה שהיא מאוד קשה, שאתה צריך להתמודד נגד הפיתויים בסביבה, בבאר שבע, בשכונת עולים, בשכונת ד' קראו לזה, קוראים לזה גם היום. ולהיות במקום שלא להיות מושפע מהסביבה שאתה נמצא בה. בוא נלך לזרוק בקבוקים. הפיתוי הסביבתי. בוא נלך לשתולל, לזרוק בקבוקים. אולי לעשן סיגריות. ותמיד, תמיד, אני אישית התרחקתי מזה, אני חושב שהתרחקתי מזה בגלל המוסר שלמדתי מאותו מורה. במקומות האלה החיים הם על גבול דק. זה או שאתה מתנתק, או שאתה נגרר לתוך זה. אז זה מתחיל אולי בלעשן סיגריות עם החברים, ואולי ללכת ולגרר לדברים יותר גרועים מזה, וחס וחלילה אולי אפילו להידרדר לדברים קשים יחסית, ואנחנו מכירים מקרים כאלה אצלנו. אולי לא לפשע ברמה, כמו שאנחנו מדברים היום, פשע, אבל בוודאי אני מכיר היום, מבחינתי, אז בזמנו היה, שאם אתה לא הולך ללמוד, אתה לא לומד, אז אתה מדרדר לנערים, לנעלי השוליים. אבל בוודאי מכיר מאז תלמידים, לא חברים, אלא אנשים שאני מכיר אותם, גדלו איתי בסביבה, בבניין, בבלוק, שהם הלכו למקומות אחרים. גם אפילו לפשע, לפשע של פריצות, לפשע של גנבות, דברים מהסוג הזה.